פטרול, תתעורר! כדור פרווה חסר תועלת. טיפ-טיפה מזה, טיפ-טיפה מזה. מערבבים טוב-טוב, והנגיעה הסופית. לה-לה-לה-לה-לה-לה. הבט בגאונותי! הכדור הקטן הזה הוא המפתח לתפיסת הדרסים אחת ולתמיד. תסתכל! הלטאה הזאת תישאר מאובנת בערך 3 שעות. והטלת ספק בגאונות שלי. אוקיי, חבר'ה, תקשיבו. אתם צוות ההצלה שלנו, המובחרים שבמובחרים. ואתם לא מפחדים משום דבר. קלטת את זה, פחדני? האימון הראשון. ברגע שאני אשרוק, דרדסו לכיוון העץ. חיבוקי! תפסיק לי על אל סק פרווה. אני יודע שאני עדיין בפיג'מה שלי, אבל אסור לבזבז אף לא רגע. צריך ללכות דרדסים. צו, צו, צו. קדימה, זוזו כבר. עכשיו אתה, בשגדה. פחדני, תוכה! גרגמל תוקף אותי! קדימה, תמשיכו להתקדם! תראה, תראה, איזה יום המזל שלנו! לא מהר כל כך טיפש אחד? ניתן להם להוביל אותנו לכפר שלהם, ואז אני אלכות שם את כולם! הדרדסים!